לעומת ספר בראשית, שהוא היווצרותו של עם ישראל, ספר שמות הוא התיאור של השרת השכינה בעם ישראל. כלומר, הנוכחות האלוהית בתוך האומה, שאחר כך מקרינה לכל העולם כולו. ולכן הספר הזה מסתיים בפרשת פקודי, בהשרת השכינה בבית המקדש. בית המקדש איזה? בית מקדש נייד, המשכן שבמדבר, עוד לא הגיעו לירושלים. נשאלת השאלה, איך ממשיכים מכאן ואילך? וכאן יש לנו הפתעה, בסדר הקרונולוגי של התורה, יש לנו שני ספרים מקבילים, ספר ויקרא וספר במדבר. ספר ויקרא, שמתרחש מיד אחרי השראת השכינה בפרשת פקודי בבית במשכן, ספר ויקרא מתרחש כל כולו למרגלות הר סיני. עם ישראל לא זז. ואילו ספר במדבר הוא ספר של תנועה מתמדת. בני ישראל מתהלכים במדבר, ומבחינה קרונולוגית שני הספרים האלה מקבילים זה לזה. איך באמת להבין את זה? בסוף הפרשה שלנו, בסוף פרשת פקודי, יש לנו תיאור של המשכן שבו כתוב, ויחס הענן את אוהל מועד וכבוד השם מלא את המשכן, ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד, כי שכן עליו הענן, וכבוד השם מלא את המשכן. המצב הזה הוא מצב של קביעות. כבוד השם שממלא את המשכן הוא אש. הענן שמכסה את המשכן הוא מים. בעצם אפשר לומר שהפסוק הזה הוא ההקדמה לספר ויקרא. כלומר, אחרי ששכינה שורה, הקדוש ברוך הוא קורא למשה אל תוך בית המקדש ונותן לו את ההלכות של הקורבנות. אבל מיד לאחר מכן, ובהעלות הענן מעל המשכן, יישאו בני ישראל בכל מסעיהם. זאת ההקדמה לספר במדבר. ואם לא יעלה הענן ולא יישאו עד יום העלותו, כי ענן השם על המשכן יומם, ואש תהיה לילה בו, לעיני כל בית ישראל. לעיני כל בית ישראל, זה מזכיר לנו את הפסוק האחרון בתורה, שמסתיים גם כן במילים, לעיני כל ישראל. אז אם כך, לכאורה היה אפשר לסיים את התורה שם. אלא שהתורה מוסיפה עוד שתי מילים. לעיני כל בית ישראל, בכל מסעיהם. כלומר, המשכן נעשה במדבר, במקום הזמני, לא במקום הסופי שלו. ולכן עדיין צריך לנסוע. נכון ששרתה השכינה במשכן, אבל צריך להעביר אותה לארץ ישראל. ובגלל הצורך הזה, יש המשך בתורה דרך הספרים ויקרא במדבר ודברים, עד שמגיעים אל המנוחה ואל הנחלה.